סייעתא דשמיא, כמו בכל מוצאי שבת, אנחנו מדברים בשבחו של הבעל שם טוב הקדוש, שזה סייעתא דשמיא למשך השבוע, סגולה, להצלחה, לפרנסה טובה. פעם בא אדם להתייעץ עם החזון איש, בענייני מסחר, עניינים אישיים, והחזון איש פינה לו שעה מהזמן שלו. האדם הזה כל כך התפעל מהחזון איש, מהעצות שלו, הוא הודע לו, ואז הוציא מעטפה שמנה ככה מהכיס כדי לתת לחזון איש. כמובן שהחזון איש סירב לקחת את המעטפה הזו, ואז אמר אותו איש לחזון איש, הרב, ממה כבודו מתפרנס? ממה אתה חי? אמר לו החזון איש, אני חי מחסדים שאני גומל עם אחרים, זה החיות שלי. כל אחד צריך להבין שאתה עושה חסדים, שאתה מאיר פנים לשני, אתה בעצם מזרים לעצמך חיות. והחסד הכי הכי גדול, אתה עושה בעצם לעצמך. אומר הזוהר הקדוש. רבי אלעזר אמר, תחזה, כמה נהג קודשא בריחו טיבו עם כל בריאן. כמה הקדוש ברוך הוא נוהג טובה עם כל הבריאות. וכל שכן, לאינון דאז לברוחוי. כל שכן למי שהולך בדרך שלו. ואפילו בזימנה דבעה למידן עלמה, אפילו בזמן שיש דין בעולם, יהיו גרים למן דרחים ללמיזקה במילה, עד לא יתהו דינה לעלמה. הוא מזכה את אותו אחד, את אותו אדם הזה שהולך בדרכיו, באיזה חסד לפני כן, עד שלא יבוא הדין לעולם. דתננן ששנינו, בשעתה דקודשא בריך הוא רחים ללברנש, מתי שהקדוש ברוך הוא מרחם על הבריאות, משדר לדורנה, נותן לו דורון. מה הדורון? ומן יהוא מסכנה. אדם עני, אדם מסכן, אדם שצריך איזה דבר, איזה חסן. למה? בגין די יזכה בה, שהוא יזכה באותו מצווה הזאת, וכיוון די זכה בה, יהוא המשיך על אחד חוסת די חסד. בגלל שהוא זוכה, נמשך על אותו אדם איזה חוט של חסד. די התמשך מסתר ימינה ופריש הרשם, ורשים לה, שם על אותו אדם רושם, על אותו אדם שקיים את החסד הזה. בגין כך, כד יתה דינה לעלמה, ההוא מחבלה יזדהר בה וזקיף עינוי וחמל ההוא רשימו, כדי נסתלק מנה ויזדהר בה. שמגיע הדין לעולם, אותו המלאך המשחית המחבל רואה את הרושם שיש על אותו אדם ומסתלק ולא פוגע בו. אחד מאנשי החסד הגדולים מפורסמים בני ברק, פעם נסע לנחם את המחותנים שלו בביתר. משם משיך אחר כך לירושלים, בא לבקר את אמא שלו. אמא שלו הייתה אישה קשישה ששברה את הרגל. טוב, עשה כאן ניחום אבלים, ביקור חולים וכיבוד הורים. ואומרים חז"ל, מצווה גורן מצווה. בדרכו חזרה לבני ברק הוא עולה לאוטובוס. היה באוטובוס בסך הכל נהג ערבי ועוד בן אדם אחד. הוא מגיע עד הספסל האחורי, ופתאום הוא מוצא שם איזה ארנק נפוע. הוא פותח את הארנק, הוא רואה בארנק מלא מזומנים, וכרטיס של קופת חולים. ועל הכרטיס כתוב משפחת כהן. לך תמצא משפחת כהן בבני ברק או בירושלים, אתה לא יודע? בקיצור, הבן אדם הזה למחרת מגיע לקופת חולים מאוחדת, מגיע למנהל שם, אומר לו, אני צריך עזרתך. אומר לו, מה אתה צריך? אומר, תשמע, מצאתי כאן ארנק, יש כאן כרטיס של אותו אדם. ברוך השם, הם מוצאים טלפון, הוא מתקשר לבן אדם הזה. איך שהוא מתקשר אליו, אומר לו, אתה פלוני? אומר לו, כן, מי אתה? אומר לו, אני מצאתי את הארנק שלך. פתאום הוא שומע בכי מהצד השני של הקו. מישהו מתייפח מבכי. מה מתברר לו? האדם הזה היה אדם רווק, מבוגר, שהוא כל הכסף שהוא אסף לחתונה שלו עד שהוא מצא שידוך, את כל הכסף הזה הוא רצה עכשיו להשקיע על החתונה, על הסחירות, על הרהיטים שהוא קונה, הכל הכל היה, והכל איבן. אמר לו אותו צדיק הזה, אל תבכה, תגיע לבני ברק, הכסף הזה מחכה לך. איכשהו סוגר את הטלפון, פתאום הבן אדם הזה שעשה את החסד מרגיש לא טוב. הוא אומר לאשתו, תביא לי משהו לשתות, אני חש לא טוב. אשתו הולכת להכין לו קפה, בינתיים היא שומעת אותו צועק, תזמיני אמבולנס, תזמיני אמבולנס. היא אומרת לו, מה קרה? היא לא מספיקה.
שהוא יענה, הוא לא מספיק לענות לה, ואז פתאום מגיע אותו, רואה אותו על הרצפה, מגיע צוות הצלה, מתברר שהבן אדם הזה קיבל התקף לב. מהר פנים אותו לתל השומר, ואחרי יומיים הוא משתחרר. בא אותו אחד מטיפול נמרץ, הפרופסור, ואומר לי, אשתו תדעי לך, אנשים במצב כזה מעולם לא השתחררו מבית חולים. היה לו נס גלוי. אז מי עשה עם את החסד? זה שמצא את הכסף עשה את החסד עם זה שקיבל, או זה שקיבל עשה יותר חסד עם זה שנתן את הכסף? אברהם אבינו, איש החסד הגדול שבענקים, יושב פתח האוהל כחום היום, ביום השלישי למילה, היום הכי כואב, הוא מחכה לאורחים. הקדוש ברוך הוא הוציא חמה מן הרתיקה, למה? כדי שלא תריחו את אברהם אבינו, היום הכי כואב למילתו. אבל אברהם אבינו יש לו חולי יותר גדול. מה החולי היותר גדול? אין אורחים. הוא שולח את אליעזר, אליעזר חוזר, הוא אומר לו, אין, לא מצאתי, היום חם, אף אחד לא יוצא. אומר לו, אתה לא יודע לחפש. הוא ראה הקדוש ברוך הוא שאברהם כל כך משתוקק לאורחים, הוא שולח לו את שלושת המלאכים, ואז אברהם מכניס אותם לביתו, מעריך אותם כמו שצריך. למה אברהם אבינו עשה את כל זה? הוא בא ללמד אותנו. מצוות לא עושים רק שכאן. לא חוכמה לקיים את המצוות שקל לי שהכל זורם. מצוות אני רוצה למסור נפש על מצווה. זה מה שהוא בא ללמד אותנו אברהם אבינו. אבל אומר המדרש, אברהם אבינו עשה חסד עם מי שלא צריך חסד, עם מלאכים. היו אוכלים והאוכל היה נשרף. ואיזה שכר קיבל? הבנים שלו קיבלו מן במדבר, ענני כבוד, באר של מים, כל הטובות שקיבלו בזכות אברהם אבינו. אומר המדרש, אם על אנשים שלא היו צריכים חסד, אברהם קיבל שכר כזה גדול, על אחת כמה וכמה שאדם עושה חסד עם מי שצריך חסד, כמה הקדוש ברוך הוא משלם לו. זה אצל אברהם אבינו. לעומת זאת, בסדום ועמורה היו מתנהגים בדיוק ההפך. הם היו מעקמים את כל השכל הישר. היו מתנהגים באכזריות גדולה. היה להם חוקים כאלה אכזריים כלפי כל העני שהיה מגיע לשם, או מי שאורח שהיה מגיע לעיר שם, או אפילו כלפי המארח, והיו מכריזים, מי שיתפס שמחזיק ידו בעני, היו שורפים אותו. וכך היה. הייתה אחת ששרפו אותה, אומרים שזו הבת של לוט, והייתה אחת שמרחו אותה בדבש, עד שבאו דבורים עקצו אותה וזעקתה עלתה לשמיים. ושלוט נתמנה להיות שופט, עמד בשער העיר. לוט, חיינו של אברהם אבינו. אבל בכל זאת, כשהוא רואה את המלאכים, הוא מכניס אותם לבית. הוא מוסר נפש. ברגע ששומעים אנשי סדום שבאו אורחים לבית של לוט, מתכנסים כולם, מגיעים עד הבית שלו, והם מבקשים לשבור את הדלת. הם מבקשים לבצע ברוחים מעשה סדום. דרך אגב, הם הראשונים שיצאו מהארון, מהמגירות, מכל אלה שעשו את המצעדים האלה. והגשו לשבור את הדלת. ואז מה קורה? אותם המלאכים שבאים ללוט, מקים אותם מכת סנוורים, וילאו למצוא הפתח. אומר המדרש, אתם ביקשתם לשבור את הדלת? אתם ביקשתם לשבור את הדלים? את הדלות? אתם לא יכולים לראות דלים? גם הקדוש ברוך הוא לא פתח להם שערי שמיים, והילאו למצוא הפתח. אין. אתם ככה מתנהגים באכזריות, לא תמצאו את הפתח של שערי תשובה. הם גזרו שריפה. למי שיאכיל את העניים, נגזר עליהם שריפה. כל המקום שם נמחק. המקום הכי יפה בעולם נמחק. למה? לא רוצים לעשות חסן. אומרים חז"ל באבות, יהי ביתך פתוח לרווחה, ויהיו עניים בני ביתך. הוא מסביר המדרש שמואל. זה לא רק ציווי, זה גם אזהרה. היום אתה עשיר, מחר אתה גם יכול להיות עני. יש גלגל בעולם.
היום אתה נותן, מחר אתה יכול להיות מקבל. לכן כדאי לך שהבית שלך יהיה פתוח לרווחה. כי יום יבוא אולי חס ושלום שיהיו עניים בני ביתך. לכן אתה צריך לדאוג. לדאוג לקבל אנשים, לקבל עניים לבית שלך. סופר על הרב מקוסוב, היה צדיק גדול ומכניס אורחים גדול מאוד. פעם אחת באו אליו קבוצה של חסידים וסיפרו לו שבאיזה כפר פלוני הם דפקו על ביתו של איזה יהודי עשיר אחד שהיה לו בית מרזח גדול, והוא לא פתח להם, סילק אותם, תלכו, תסתלקו מכאן. אמר להם הרב, אל תדאגו, בקרוב ייפול דבר. למחרת, כבר באופן בלתי מובן, שולח הפריץ לאותו יהודי שיעזוב את העיר מהר בלי לשאול שאלות, ישאיר את כל הרכוש שלו, הכל הכל, ויעזוב. כמה שהוא מתחנן לא עוזר. מהר מגיע אותו עשיר הזה לרב מקוסוב, אומר לו, רב, נפלה צרה, מתחיל לספר לו. אומר לו, הרב, אתה לא צריך להיות שם במקום. מה אכפת, מה זה כפר של גויים, מה אתה צריך להיות שם? אומר לו, אבל הרב, אבל יש שם עוד יהודי, גם הוא, למה הוא צריך כן להיות שם? אמר לו, הרב, תראה, אין לך שם לא מניינים, לא תפילות, לא שום דבר, לא לימוד תורה, כלום כלום. אמר לו, אבל גם השני ככה. אמר לו, נכון. אין לך מניינים, אין לך תורה, אין לך לא עמוד של תורה ולא עמוד של תפילה. נשאר לך דבר אחד, עמוד של חסד. את העמוד הזה אתה גם לא מקיים אותו. השני מקיים אותו, לכן הוא ראוי להיות בכפר. אמר לו, הרב, אני מעכשיו משנה את הכל. נתן לו תיקעת כף לרב, ואז חזר לכפר שלו, ואז שלח הפריץ אליו, אמר שנפלה טעות ונשאר בכפר. אומר בני יששכר, שאולי תהיה לאדם תשובה למה הוא לא למד תורה. אולי תהיה לאדם תשובה למה הוא לא התפלל. היה קשה לי, אני לא הבנתי, לא אחזתי, לא הצלחתי להתפלל, התפילה ארוכה. אבל על גמילו חסדים, אומר בני יששכר, לא תוכל להיות לו תשובה. מה צריך בסך הכל? להכניס אורחים הביתה? להאיר לו פנים? ובא בספר ימי נועם, אברהם אבינו, איש החסד הגדול, מצווה ישירות מאיתו התברך מהקדוש ברוך הוא לשחוט את יצחק בנו, לעלות אותו קורבן. לעומת זאת, הציווי האחרון שלו לשחוט, הוא מקבל ממי? ממלאך, לא מהקדוש ברוך הוא. שואל אדמור הזקן, למה לא צווה אברהם את שני הציוויים מאת הקדוש ברוך הוא? או היה מקבל את שני הציוויים מאת מלאך. למה השינוי הזה? למה את הציווי לשחוט מקבל מהשם יתברך, את הציווי לא לשחוט מקבל מפי מלאך? הוא מסביר האדמור הזקן דבר נפלא ביותר. הוא אומר, זה בא ללמד אותם, שאפילו מלאך יגיד לך לשפוך דמו של יהודי, אל תשמע לו. כי רק השם יכול לצוות אותך לדבר כזה. אבל אם מלאך השם יאמר לך להימנע מלשפוך דם של יהודי, מיד תשמע לו. אפילו אם קיבלת ציווי מפורש מפי השם, אתה יכול לשמוע לו. לכן הציווי לא לשפוך דמו היה מספיק על ידי מלאך. והדבר הזה מלמד אותנו דבר גדול, כמה צריך להיזהר בכבודו של כל אחד ואחד מעם ישראל, להישמר מאוד שלא לגרום צער ואיזה עוגמת נפש. אומר חזון איש, שאם אדם רוצה לעבור את העולם הזה כמו שצריך, צריך להיזהר בכבודו של יהודי, לא לפגוע באף אחד, ומכל שכן לא לשפוך דם של יהודי על ידי איזה הלבנת פניו ברבים. למה? אומר, כיוון שהצער של יהודי עולה, מגיע עד כיסא הכבוד, עד הקדוש ברוך הוא ממש. כמו שכתוב, בכל צערתם לא צער. על כל צער של יהודי, השכינה מייללת. קלני מראשי, קלני מזרועי. ואין הקדוש ברוך הוא יכול לסבול את זה. זה הדבר שהקדוש ברוך הוא הכי לא יכול לסבול, שמצערים את הבן שלו. לכן, אם אדם פוגע באיזה מישהו, לא משנה.
אתה פגעת, מיד מענישים ונפעלים מאותו האדם הזה. לכן צריך להתרחק מכל תפקיד שגורם צער לזולת. לפעמים יש תפקידים שהדברים האלה מצערים. הוא אומר, תשמע, זה העבודה שלי. אני קיבלתי את התפקיד הזה, מי יעשה את התפקיד הזה? נכון, אבל לא אתה. אל תקבל תפקידים כאלה. אתה גורם צער ליהודי, אתה יכול להענש על הדבר הזה. כיוון, אפילו שאנשים צערו מישהו, לשם שמיים צערו, כמו שראינו, עם פנינה וחנה, ויש עוד מקומות שצערו לשם שמיים, אבל הם נענשו. לצערנו לפעמים, יש אנשים שהם אולי למדנים גדולים, אולי הם נראים צדיקים, חסידים, אבל אומר הרב יורם, זכר צדיק וברכה, שאנשים כאלה יכולים חס ושלום להיות בחינת נבלה וטרפה. למה? כיוון שאין להם אהבת ישראל. אדם חייב להבין, אהבת ישראל זה הדבר המהותי שלך. זה הדבר המהות של כל יהודי, קודם כל, לאהוב כל אחד מעם ישראל. נכון, לפעמים זה קשה, או במיוחד מי שפגע בך. וששוחטים איזה מישהו את הקורבן שלהם כביכול, זה כאילו שוחטים אותו באיזה סכין פגומה. ואם גם אנשים כאלה חס ושלום מלמדים את עם ישראל, אז הם מבחינת גם מאכילים חס ושלום נבלה וטרפה. לכן, הצדיקים האמיתיים של עם ישראל, שהיו בהם לקיים מצווה כלשהו, קודם כל, הם מקבלים על עצמם מצווה ואהבת לרעך כמוך. דבר ראשון, אפילו אותו גוי שבא להלל הזקן, ואמר לו, למד אותי את התורה רגל אחת, אמר לו, מה ששנו עליך, אל תעשה לעמך. זה הבסיס של עם ישראל, קודם כל זה. אבל מה עם תפילין, מה עם ציצית, מה עם ללמוד תורה? הכל טוב ויפה. קודם כל, מה ששנו עליך, לא תעשה לחברך. מסופר על רבי אפרים, בעל דגל מחנה אפרים, היה נכד של הקדוש ברוך הוא, איש קדוש עליון. היה מתמיד גדול. אחרי החתונה שלו, עסק בלימוד התורה במסירות נפש. ועיקר הלימודים, הלימוד שלו היה גמרא, תוספות, פוסקים, והוא ירד מדרך החסידות. הבעל שם טוב הקדוש היה לפעמים לוקח אותו ומטייל איתו, ככה מדבר איתו בדברים, וזה היה גורם לו צער. לרבי אפרים, לנכד היה גורם צער. למה? הוא היה רואה בזה כאילו חס ושלום איזה בזבוז זמן. אתה מסתובב עם סבא שלך הקדוש, הבעל שם טוב הקדוש, ואתה רואה את זה כבזבוז זמן? כן, אבל הוא ראה את זה זמן בוזבז, אבל הלימוד, עוד לימוד אני יכול, עוד דבר להשיג. יום אחד, הם פגשו איזה אדם אחד שבא מעיר אחרת. שאל אותו הבעל שם טוב על איזה אחד, בעל בית אחד שנמצא בעיר שלו, ואותו אחד התחיל לדבר עם הבעל שם טוב ולספר לו איזה אדם, איזה מתמיד גדול הוא, איזה כל מיני דברים, שבחים, איך הוא לומד, איך הוא מתפלפל. ואז שהם נפרדו ממנו, אומר הבעל שם טוב הקדוש לנכד שלו, איך אני מקנה באותו מתמיד הזה שהוא סיפר עליו? אומר לו, הרב, סבא, אבל אתה יכול להיות מתמיד כזה, גם אתה יכול להיות למדן כזה גדול. אמר לו, הבעל השם טוב הקדוש, שמעו טוב. אמר לו, הבעל השם טוב הקדוש, אני אין לי זמן ללמוד. אני, יש לי זמן לעבוד את השם, אני רוצה לעבוד את השם, אין לי זמן ללמוד. יש עניין של לימוד, ויש לי זמן של עבודת השם. כל מה שאנחנו אומרים, ללמוד, למד, לשמור, לעשות, קיים, הקיום זה הדבר, התכלית שלו. זאת אומרת שאתה לומד, הכל טוב ויפה, אבל איך אתה עובד השם? איך אתה מתנהג עם כל אחד ואחד? כשאתה עובד השם, האם אתה מתייחס לסביבה שלך, לאנשים שנמצאים איתך? זה העיקר שלנו. לימד אותנו הבעל שם טוב הקדוש, סוד חזק. יכול להיות אדם למדן גדול, יכול להיות מנצח הגדול בעולם הזה, וגורם לו צער. אדם הזה, שהוא למדן גדול, הוא מנצח גדול בעולם הזה, והוא גורם לשני צער, אז למעלה הוא מאבד את החלק שלו חס ושלום לעולם הבא.
אתה גורם צער למישהו על ידי שאתה עכשיו התפלפלת וניצחת אותו בצורה כזו, אתה מתגאה עליו, יכול להיות שאתה תאבד את החלק שלך. אלא תמיד יהיה מהאנשים המנוצחים ולא מן המנצחים. מן הרודפים, הנרדפים ולא מן הרודפים. אדם כזה, הקדוש ברוך הוא ישלם לו שכר עצום גדול, אין לו מה לדאוג. ולא יעזוב את אותו אדם לעולם. מכאן לומדים כמה שאנחנו צריכים להתחזק באהבת עם ישראל. נכון, צריך ללמוד, לקבוע עתים לתורה, צריך להתפלל בזמן, הכל טוב ויפה. אבל העיקר זה הקיום של המצוות. העיקר זה איך שאנחנו מתייחסים אחד לשני, איך שאנחנו מתקרבים ומקרבים עוד אחרים איתם. אם אנחנו עושים את הדבר הזה, זה מקרב את הגאולה של עם ישראל ברחמים, שנזכה לכך. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבותיי, לא לשכוח לזכות את הרבים. אנשים ששומעים את הדברים האלה, עושה עליהם רושם, אתה זיכית עוד אחד, עוד יהודי אחד, התקרב לשם יתברך מהדברים האלו, יש לך זכות גדולה בשמיים. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.